למה לא כל יום שבת בגלץ? אתם מוזמנים להתקשר אלינו, אתם בדרך לעשות משהו מעניין, חזרתם מלעשות משהו מעניין, אנחנו ב-03-681-3344, לשמוע איך אתם מבלים את השבת שלכם. מי שהולך לתת חתיכת גילוי עכשיו הוא פיטר בוניהארט, שלום. שלום. לאן אתה נוסע? אני נוסע עכשיו, עוד דקה אני מגיע לשדה תעופה באילת. כדי לעשות מה? לעשות צניחה חופשית מגובה 3 קילומטרים. הרשה לי לשאול, למה? כי זה הכיף שלנו. זה מה שאנחנו עושים. זורקים אנשים מהמטוס ולעשות חוויה מטורפת. זורקים אנשים מהמטוס, זה נשמע לי פחות או יותר החוויה שאני חובה מהעניין הזה, אז מה כל כך טוב בצניחה חופשית? תאמיני לי, זה חוויה פעם בחיים. אנחנו מעלים את האנשים בגובה 3 קילומטרים, פותחים את הדלת, זה כבר האדרנלין מגיע, מוצאים את הרגליים ופשוט יוצאים החוצה כדי ליפול ב-230 קמ"ש בערך 35 שניות ולהרגיש כמו ציפור. זה הסיבה שהציפורים שרות כל הזמן. הרשה לי לשאול בכל זאת שאלה, להקשות עליך. ציפור היא עפה, היא יכולה להישאר באוויר בלי שזה יגרום לנזק משמעותי ככל שהיא מתקרבת אל הקרקע. אצלנו זה פחות עובד ככה. אז איך זה לא מפחיד נורא? אוקיי, עכשיו אני מסביר את זה למה. כי קודם כל מקבלים את הצלילה באוויר ב-200 קמ"ש, אז אנחנו פותחים את המצנח. זה קצת מטלטלת אותנו, אבל בדיוק 3 שניות זה לוקח והמצנח ייפתח. ואז יש לנו בערך 6 דקות גם לצלול ולעשות חיים מתחת המצנח ובטיסה לא מהירה. אז הבן אדם רואה את הכל הנוף היפה הזה ומרגיש כמו ציפור, פותח את הידיים, מרגיש את הרוח, ויש לנו בערך 6 דקות ליהנות מזה. ואז אנחנו נוחתים, הנחיתה ברור, נחיתה רכה, והולכים לאכול ארוחת בוקר. צודק לגמרי. עכשיו תגיד לי, מה רואים, מעל מה אתה זורק את האנשים? 4 מדינות, מעל 4 מדינות. אנחנו מאמינים בשדה תעופה בינלאומית באילת. אז אנחנו מתאפסים לגובה 9,000 רגל, 9,500 רגל מהעיר אילת, ורואים את 4 מדינות, ערב הסעודי, ירדן ומצרים וישראל. ממש שלום אווירי. ממש. בגלל זה אנחנו עושים את זה, בגלל זה אני עושה את זה. אם אני לא עושה את זה יום אחד אני חולה. פיטר, כל כמה זמן אתה ככה יכול להרשות לעצמך לקפוץ? ממש כל יום? זה לא מסוכן לגוף? ממש כל יום, זה לא משפיע עד שאני מתעייף. אני עדיף להיות באוויר מאשר לעמוד על הקרקע. מתי אתה מתעייף אגב? כל יומיים, כל 3. הבנתי. טוב, יפה מאוד. פיטר בוניהארט קופץ, הוא מקפיץ אנשים, זורק אנשים לצניחה חופשית. כן, בדיוק. אני איתם. אולי אני אגייס מספיק, אני יודעת מה, תעוזה כדי לקפוץ יום אחד מהמטוס. אל תדאגי, הצליחה מגיעה אלייך, את לא צריכה להתאמץ לקבל אותה, הצליחה איזשהו שלב בחיים שלך מגיעה אלייך, ואני אשמח לזרוק אותך מהמטוס. וואלה, פיטר, תודה רבה, שבת שלום, שתהיה צניחה נעימה, ואין דרך טובה יותר להגיד את זה.